לנשים יש צורה ויש יופי, ואם אין באמת זה חבל, אך אישה בתוספת של אופי, יש אחת והיא גברת רובל. אם הגברת רובל מפורקסת, היא בכל זאת אישה מעצית, משפחתה משפחה מיוחסת, ואחי האפור הוא כסית. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם, של כולם. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם. לעוברים בשבים היא קורצת, כי ביתה הוא ברחוב הראשי, גם את כל החברה הנוצצת מכירה היא באופן אישי. ותמיד היא מלאה אינפורמציה, ותמיד מוכנה לספר מאשתו השלישית של המציה, מכאן המכונית לעשר. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם, של כולם. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם. הזמנות לפגישות היא מוצפת, ולכן שמה ככה על הופוך. היא נמרחת בקרם וכספת, ויוצאת אל הרחוב בחיוך. אז תראו את רובל בפרהסיה, היא עומדת על יד הפינה, וגופה מחוסה בקרפציה, כי השק כבר אינו באופנה. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם, של כולם. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם. על כל גבר ברחוב היא עוגבת, היא בקיאה במקצוע מזמן. לשום איש היא אינה מתערבת, רק לוקחת תשלום במזומן. אזרחים הגונים היא הריצה, עד ראשם הסתובב כגלגל. הם הזניחו את נוגה וניצה, ויצאו לבלות עם רובל. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם, של כולם. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם. ואולם לאחר חצות לילה, אם חלילה ברחוב תישאר, השכנים שופכים מים מלמעלה, ואפילו קוראים לשוטר. ופתלצל השעון שעה שתיים, היא עומדת לבד ומחכה שקפצן מנומנם בן בלי בית יסיים את לילה בחיקה. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם, של כולם. הגברת רובל ידועה בעולם כאישה לא חוקית של כולם.